תגידי לאסי שהתחלתי את הלילה. הנה נצעק לו, הוא פה ליד הבית. אסי. אביחיל, את בטוחה שאת יורדת? נראה לי אנחנו ניפול כולנו. אני כבר בת 6. גם לי יש נעליים כאלה. נשואה נכונה להדלקה. אבא זה לא רשמתי. דקל בפנים לא יוצא אותו. מה? רגע, זוז. למה אני צריך לזוז? תפסיק תכוון אותי עליך. בוא, ישר. בכלל אנחנו במה שרוצים לקרוא. תגידו מה צריך להגיד. רגע. הכל בסדר, זה טבעי צריך להיות, הכל בסדר, צריכים לראות בדיוק איך אנחנו פועלים. הנה, אביחיל אחראית על התמונות. מיכאל, לא יכול להיות. דוקטורינה בואי. חברים, להתאזר בסבלנות, היה לנו תקלות טכניות ואנחנו תכף נתחיל בשידור. כל מי שיכול לשים מסכה, אנחנו לא רוצים לסכן כאן אנשים אחרים. מסכה, יש לך? כן. שים בבקשה. זה של דוקטור אלסנה. שלום, יופי. איפה אלה שתצלם אותם? במסכות. מה נעשה? ומי מרים לנו דגל? כבר הרמנו? צריכים להרים דקל, לא. מי מרים דגל? אלעד? יאללה. מה עכשיו? אנחנו גם לשקט בלמה, אין אף אחד בא לי. את לא באת לנת מקום הנכון, אמרתי, זה נכון. פתאום המערכת העבודה שלך מדהים. גלית מציינת בלייב. אלה? את מציינת? רגע, אני אביא לך את הטלפון של הסרטון. גם תמונות אבל. את דוקטור רינה ואלכס. שלום. רגע, אלה. תעמדו שניכם יחד. מציינים גם רגע? כן, הנה. דוקטור רינה כאן לנער. אנחנו מצטערים על העיכובים. אלה בואי, אלה. תעשי לי פלאש. המצב הלא פשוט הזה. העלית אותו? לא. לא, הורידו אותו? אלה. זה לא בראש. ומה? אלעד יכול להרים את הדגל? כן, יאללה. לא, אני צריכה להגיד קהילה. רגע, אלעד. אני מחכה. כן, אני לא תפקיד. קהילה יקרה. תפעילו לי, אין רמקול. תגדירי רמקול. מה? פה, אלה, אמא. אני הבאתי גפרורים זה. כן. ערב טוב, קהילה יקרה. הגענו לרגע שאנחנו חוגגים יום העצמאות 72 למדינת ישראל. אלעד מוזמן להרים את דגל אל התורן. נראה לי הגיע לראש. אוקיי. כן, לגמרי. זהו, זה הכי למעלה. יופי, תודה רבה אלעד. יאללה. דוקטור אלכסנדר אלשולר.
דוקטור אלכסנדר אלטשולר נולד ב-17.4.53, בן לאבא ניצול שואה ואימא מעורבת בפרשת משפט הרופאים היהודיים שהייתה בתקופת סטלין. ילד שני במשפחה, למד באוניברסיטה בעיר צ'ליאבינסק בעיר הולדתו. שם היה רופא פסיכונרולוג, מנהל קליניקה פסיכותרפיה, היחידה בעיר. עלה ארצה ועבר התמחות בפסיכיאטריה. בוגר בית חולים שלוותה, מנהל מרפאה פסיכיאטרית ילד ונוער בית חולים מזרה, הוא נשוי לדוקטור אינה אלטשולר, אב לשניים, רומן ודימיטרי. דוקטור אלטשולר אינה, מתקבל... לא, רשמתם את שניהם אותו דבר. את המיקרופון תעבירי לה. אלכסנדר. דוקטור אלטשולר אינה נולדה ב-24.10.54 בעיר צ'ליאבינסק. לאבא פרופסור, רופא ילדים, אמא פרופסור מדעית כימיקאית, בת בכורה למשפחה בת 2 ילדים. סיימה אוניברסיטה בעיר, עבדה כרופאה אזורית. השתלמות ברנטגנולוגיה. בארץ סיימה באוניברסיטת תל אביב כרופאת ילדים מוסמכת, עבדה 24 שנים בקופת חולים לאומית, וכרגע בקופת חולים כללית במרפאה עצמאית. נשואה לדוקטור אלכסנדר אלטשולר, אמא לשניים, רומן ודימיטרי. אני מתכבדת להזמין את דוקטור אינה ואלכסנדר להדליק משואה ראשונה. אוקיי. אני דוקטור אלכסנדר אלטשולר, מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל, לכבודם של ניצולי שואה שהם סמל לתקומת העם היהודי במדינת ישראל, לתפארת מדינת ישראל. אני דוקטור אלטשולר אינה, מתכבדת להשיא משואה זו ליום עצמאות 72 של מדינת ישראל, לכבודם רופאים שעומדים היום בחזית הלחימה והמיגור במלחמת קורונה, לתפארת מדינת ישראל. הנה, זהו, דוקטור. חג שמח, תודה רבה. תמשיכו לצפות בנו בזום. אנחנו ממשיכים לנקודה הבאה. תעזור לה רגע, תחזיק לה את על הפיצית עליהם. תעברו ליציע.
סמדי וחיים וכל מי שעוזר לנו וטל גליל. תודה רבה לכולם, ולאלן בעלי שעזר קודם, ולאיציק בעלה של סמדי שעזר לנו. קצת בעיות טכניות, חבלי לידה, אבל אנחנו תכף נתקדם. חברים, אנחנו באמצע. רגע, אני לא צודקת. לא, זה פתוח וחדש. בדיקות, למה? אני בינתיים אעשה את הלכים. שבו ילדים. לרדיה, כן. ליד הבית שלכם, לרדיה. יאללה, להמשיך. היא מחכה לנו. רגע, איך נחלק עכשיו? איפה השקט שלכם? ענת! כן, תסגור לנו. אנחנו מחכים כזה מריצו, בסדר. איך אנחנו נחלק? איך את עם לפיד אני לא תחלקי? יודעת איך אני יכולה לחלק. נער! אתם רוצים לחלק את ההפתעות? תעזרו לנו לחלק את ההפתעות. תחלקו את ההפתעות. אם אני אראה, אבל תקשיבו. וזה? זה כן. כל משפחה אחד כזה, ואור כזה. תכין לחוויה. אפשר להתחיל לסתום. כל משפחה. החלב נוגע בש והישן נושן. מתעוררים לחיים, עברנו את תלאות זה, הנה, ההגברה. סמדי! סמדי, לפה! השידור פה, לפה! תסתכלי לפה, השידור פה! פה, השידור. אנחנו מתחילים, תחכו לנו לפי מה שכתבו בוואטסאפ, לפי הרחובות. התחלנו. ישראל היא הבית שלי. חברים, צאו אלינו. אנחנו ליד המרפאה. משפחת גיגי לא נמצאת. צאו לקבל הפתעות, ילדים. אנחנו איתך במי שנמצא לצוד. אל תיסע יותר לאט, בוא נרד יפה. מה? שמח!
הפתעות, כובעים, מי רוצה? חברים, הנה, מרצ'י! וואו! חג שמח! חג שמח! תודה רבה. הנה רפי שלנו, רפי, חג שמח, אוהבים אותך. בוא לפה ליד הפנס. הנה אבי מלכה. משפחת מלכה, חג שמח. הפתעות, הפתעות, בואו לקחת הפתעות. תביאו להם כובע ודגל. כובע ודגל גם, כובע ודגל, לשים לב. קח אבי, כובע ודגל, קח. תביאו להם כובע ודגל. אני לא יכולה, רגע, תפריד. תיקח את זה. תפרידו, תביאו כובע אחד, לא יישאר לנו. כובע אחד, לא כ10. כובע, דגל ישראל, דגל ישראל! דגל ישראל! חג שכולכם מג'נונים. היי, שמעתי שהתחלתם ילדיי. חג שמח! מביא כוסית רק לעצמך. את רואה וויסקי אז אני לא מתלוננת. פעם הבאה. מה נשמע? יאללה.
יאללה, מתחילים? יש רגע, אפשר? אופה, סליחה. מה לעשות? זה צריך להיות קרוב לפה. זה? לא להסתיר את ענת, רגע. ענת, תעמדי מהצד השני. ענת, תעמדי מהצד השני שלה. רזיה צרפתי, עובדת סוציאלית ואחרת צעירים גבוליים קוגניטיבית עם בעיות נפשיות והפרעות התנהגות. נשואה לרני, מורה ומאמן כושר, אימא לנועם, עופר ועמית. חג שמח משמר הירדן! חג שמח למשפחה שלי, ווילסון, אמיר, צרפתי, שי, אימא'לה. אני רזיה צרפתי, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל, לכבודם של העובדים והעובדות הסוציאליים הניצבים בחזית העשייה והטיפול, בכבודם וברווחתם של אוכלוסיית הוותיקים ואוכלוסיות מוחלשות בעת הזו ולתפארת מדינת ישראל. סמדי, תני, נו, במוזיקה, סמדי, תרביצי. כן, כן, סמדי, מוזיקה. משפחת! חג שמח! משפחת נעים! חג שמח! זהו, זהו! כל הכבוד! דגל! דגלים, תביאו קצת דגל. רגע, דגל! דגל! דגל ישראל הבאתם להם? דגל להביא להם גם, דגל! שלום ישראל ולאה! חג עצמאות שמח! שלום למשפחת ברוטי, תודה שחיכיתם לנו. האלה, האורות. שניים. לא, כל ילד שניים. 250 אתם כאן. איפה המדונה? קרין ביירותי עלתה לישראל משוויץ לפני 10 שנים. אימא לשני ילדים, רוקחת, בעלת דוקטורט ועובדת בבית חולים זיו כאחראית על מחקרים קליניים
בפנימית א' בבית חולים זיו. רגע, איפה המדונה? שנייה. המיקרופון איפה? שנייה, קרין. אני דוקטור קרין ברוטי, מתכבדת להשיא מסוע זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל לכבודם של חוקרי המעבדות התורמים לפיתוח וקידום מחקרים למציאת חיסונים למחלות קשות ולביצוע מחקרים פורצי דרך בתחומים שונים ומגוונים לתפארת מדינת ישראל. מי מצלם? תמונות. על מה יום ענייה איך נפשי הומייה בהמצדה של הסליחות ירושלים בסליחות בחוף כנרת ואכסים מהמסיבות של תל אביב אבי חלם והתפלל לחיות בארץ ישראל הסיפור של ישראל כאן זה בית, כאן זה לב יפעת ביאזי, נשואה לעזרא ואימא לאבינועם ויעל. גרה במשמר הירדן 8 שנים. עובדת סוציאלית, רכזת מחוז צפון של מרכז עלות למשפחה. מטפלת במשפחות מהפכת קבוצות ועוסקת בשינוי מדיניות וקידום זכויות של משפחות לילדים על הרצף האוטיסטי. אני, יפעת גולן ביאזי, בתם של אסתי ואבי גולן. עובדת סוציאלית ורכזת מרכז עלות למשפחה מחוז צפון. מתכבדת להשיא מסועה הזאת של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל לכבודם של עובדים ועובדות סוציאליות ולכבודם של עובדי העלות, האגודה הלאומית לילדים ובוגרים עם אוטיזם המטפלים בדאגה רבה ולכבודם ולרווחתם של משפחות לילדים עם אוטיזם בטיפול אינסופי ובקידום זכויותיהם ואיכות חייהם של המאובחנים ובני משפחותיהם ולתפארת מדינת ישראל. לחיות בארץ ישראל היום ילדי אותי שואל מה הסיפור של ישראל כאן זה בית, כאן זה לב ואותך אני לא עוזב אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים המדינה. תפתחו כאלה, תפתחו אותם, תדליקו אותם ואחרי זה נדלוק אותם. כן, לא קיבלה דגל, קיבלו דגל. להעביר את זה אלינו, אני אחלק. גליל. כן, מי? תזרוק לה. תמיד אמצא את מקומי תזרוק להם עוד דגל ניגון עתיק שמחבר עוד תזרוק עוד הנה אנחנו מגיעים עכשיו איזה כיף שמחכים לנו חג שמח Hey!
וואי, אביחי, זה נלחץ לי על עצמי, איך אני משנה? תדליקי רגע, תדליקו את המקלט, תדליקו לפני שאתם מקלטים. דוד! שים לו כזה על הראש הרב, שים לו. שלום! חג שמח! איזה כיף! מאיה, תסתכלי, מאיה! יוכי! חג שמח! משה! חג שמח לכולם! אורפז! חג שמח! סמדי! מזל טוב! מזל טוב לסמדו! יאללה, תברך אותנו, שנתברך אחים! אתם רוצים באור? בואי לאור. תזיז את הנרגילה. רגע, שהפנס לא יסתיר לי? כן. ככה, כי ככה הפנסים מסתירים לי. עדיף שאת תעמדי עם הגב לפנס והוא יעמוד עם הפנים לפנס. אולי ככה? כן, אתה רואה? איך נראה? הכי טוב. אבל איך אני אראה? אבל הוא לא רואה. לא משנה, אני רואה. אין? אוקיי. עכשיו לחוץ? כן, כן. מקליט? רק תקרב את זה לפה. אבל זה מקליט? מלפית. שדרך לשלום המדינה. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו. ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך. שלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך, חדש את ידי מגיני ארץ קודשנו, והנחילם אלוהינו ישועה ועטרת ניצחון תעטרנו. ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. ואת אחינו כל בית ישראל, פקוד נא בכל ארצות תזוריהם. ותלכיהם במהרה קוממיות לציון ירח ולירושלים משכן שמה. ככתוב בתורת משה עבדיך, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך, משם ייקחך. יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ישבו אבותיך ויריסה, ותלך ילבך מאבותיך, ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך. ולשמור את כל דברי תורתך, ושלח לנו מהרה בין דוד ושחר צדקך. לפדות מחכה קץ ישועתך, ופע באדם גאול עוזיך, על כל ישראל יושבי תבל ארצך. ואומר כל אשר נשמה בהכל. אדוני אלוהי ישראל, מלך ומלכותו בכל משלה. אמן צלח, חג שמח. אמן, חג שמח.
שמח! מדהים. חג ושמח וזמח היום יום הולדת סמדי. רצים עם כל המשפחה שלנו. אלופים! חג שמח! כל הכבוד! חג עצמאות שמח! חג עצמאות שמח! להחזיק מאור? לא שמתי לב שהתחיל נראה, לנסוע. אתה מחזיק, נשמה. לא שמתי לב שהתחיל לנסוע, אז... תחזיקו חזק, ילדים. משפחת סוויסה! הוא לא שם לב. כן. סמדי! או, הנה, עכשיו עצור. שלום אילנית! רואים אותו? לא נורא, יאללה, אנחנו בשידור חי. אנחנו לטובתו מתעכבים. עובדת סוציאלית לחוק הנוער בחצר הגלילית ואחראית על קטינים בסיכון. מרכזת תחום פגיעות מיניות קטינים ועובדת עם משפחות בקשיים מורכבים. לא, רגע. מה זה? אפילו לא שומעים אותך במיקרופון. סובבת את זה, אז זה כנראה נלחץ. זה יום לא פשוט. אני אילנית אדם, מתכבדת להציג משואה זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל לכבודם של עובדות ועובדים סוציאליים ועוסקים בדאגה יומיומית לכבודם ולרווחתם של אוכלוסיות מיוחדות ובטיפול וקידום זכויותיהם לתפארת מדינת ישראל.
Bluetooth disconnected. איפה ענת? זה רקפת? קשה, אבל אני בשידור חי. אין לי גם קישור, לא ראיתי כלום, לא שלחתם קישור. אנחנו בזום, בשידור חי. אני אשלח לך. רקפת פורש יהושע. אמא של עידו קצין ביחידה מובחרת, ודור קצינת מבצעים במודיעין. עובדת סוציאלית במועצה האזורית גליל עליון, ומטפלת משפחתית וזוגית. מנהלת את היחידה הטיפולית בגליל עליון. עם המדונה. מדונה, לא שומעים אותה. מדברים עם מדונה. מההתחלה? כן. לא קצינת נפגעים, קצינת מבצעים. קצינת מבצעים. נשמע כמו נפגעים. עוד פעם. רקפת חורש יהושע. אמא של עידו, קצין ביחידה מובחרת, ודור קצינת מבצעים במודיעין. עובדת סוציאלית במועצה האזורית גליל עליון, ומטפלת משפחתית וזוגית. מנהלת את היחידה בגליל עליון, תושבת משמר הירדן בשנת 2004. אני רקפת חורש יהושע, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל, לכבוד צבא הגנה לישראל ולכבודם של חיילי צה"ל הפועלים להגן על קיומה ועצמאותה של מדינת ישראל ולתפארת מדינת ישראל. נשרפתי עכשיו! מי מקריא פעם הבאה? אטה. אטה, תצאי לדרך! הנה, תביאו להם גם! פה! דור, תביא לה! הגענו לאטה.
יאללה, פה. עטה דוד, בת 52, אימא ל3 ילדים, תושבת משמר הירדן מזה 20 שנה, אחות 29 שנים, עובדת בשירותי בריאות כללית בחינוך המיוחד בבית הספר שכבים שנמצא במבואות החרמון. אני עטה דוד, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל, לכבודם של כוחות הביטחון העוסקים בהגנה על ביטחון מדינת ישראל מפני אויבינו מבחוץ ומבית, ולתפארת מדינת ישראל. קיבלתם הפתעות? תעשו לי מקום. סליחה. תזוזו שאני אוכל לצלם. ענת, אנחנו צריכים... ענת! לא, איזה... אביחיל! לעצור פה ליד ארי! הוא פה! הוא מחכה לנו פה! חג שמח! חג שמח! חג שמח! רגע, רגע, טל, תן לי שנייה לעבור אותך, שנייה. כן. שלום ארי. איפה אביחיל? רגע. אני משתדלת כן לעשות. מדליקים רק את הלפיד ואנחנו כאן. גם אני. בבית חולים זיו צפת. כיום עובד במטב בעמותה שעוזרת לוותיקים על ידי שיבוץ מטפלות בביתם בתפקיד אב.
אני ארי גורסברג מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל, לכבודם של אחים ואחיות העובדים בקופות החולים ובבתי האבות, בכל שעות היממה, בשבתות ובחגים, במסירות ובאחריות רבה, ופועלים למען בריאות הציבור והחולים ולתפארת מדינת ישראל. Señor, כל הכבוד. סלוט, אמיגו. חג שמח! חג שמח! ארי! ארי! אתה בא? רגע, מותק, רגע, אנחנו שימת עובדים. גלי, תחשב דוקטור סקוביץ מיכאל. חג שמח! חג שמח! לציון יום! היום יום הולדת! הולדת! מזל טוב ציון! למי? לציון? כן, יש יום הולדת! מזל טוב ציון, מזל טוב! יום הולדת, היום יום הולדת! היום יום הולדת! לציון! היום יום הולדת! היום יום הולדת! יום יום הנה, הנה, זרקו להם כזה. ענן! ענן! יש לו חלומות קטן טל! טל! חייבים להתקדם, טל! תגידי לו, ענת, אצל דוקטור בסקוביץ' לעצור. חג שמח! רק רגע!
לכו לשם, הגנרטור מפריע. בואו לפה, רק בואו לפה. גם בבית עם השרדים היפים. רגע, חכו. איפה ענת? שנייה, ענת? שנייה. דוקטור מיכאל בסקוביץ', בן 58, נשוי באב ל3 בנות. עלה ארצה ב-18.5.1990 מבלורוז. שירת בשירות סדיר כרופא ביחידה קרבית, רופא בכיר בבית החולים זיו צפת כ-30 שנה. אני, דוקטור בסקוביץ' מיכאל, מתכבד להשיא מסעו זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל, לכבודם ובשמם של רופאי בתי חולים שעומדים בימים האלו בחזית המאבק לטיפול במחלה קורונה, תוך סיכון בריאותם וחייהם במקצועיות, מסירות ומחויבות לשמירה על חיי אדם ולתפארת מדינת ישראל. תודה רבה דוקטור מיכאל, חג שמח, תודה רבה. חג שמח. לכי, לכי לידי. אני אין לי, אני בשידור חי. לצלם, ענת, תקלמי אותם. תקלמי אותם. כל הכבוד, חג שמח, אתם שומעים לשם, אתם מתארגנים? תודה רבה. חג שמח. חג שמח. איזה מזל שהבאת לי סוללה. תכינו איזה לחלק פה, יש פה ילדים. טוב, בבית הבא תחליקו כאלה. תפתחו, מאור. יכולה. מאור, אתה מסתכל. חג שמח! חג שמח! זהו, לא כל כך תכשירו. יש מלא, יש מלא, לא? זרקנו מלא, כן. אבינו שבשמיים. גם לצד הזה. חג שמח! חג שמח! רגע, זרקת דברים. זו סימה עכשיו. לעצור, סימה. יאללה. כן, כן. סימה אליהו. סימה אליהו לא אמרתי. אבל פה רשום שירן משהו. איפה שירן? סימה. אבל איפה שירן? שירן אחריה, נכון? לא, אבל רשום הנה שירן שם. בדף רשום שירן. תראי על השיער שלך. כמעט נשרף. גם אני כמעט נשרפתי פעם כמה פעמים ממנה, זה בסדר, רגע. רגע, ענת. חג שמח. תלכי טיפה לפה שהגנרטור לא יפריע. לפה שהגנרטור פשוט.
רגע, לא, לא, ענת קודם, ענת קודם, ענת. רגע. סימה אליהו, אמא לשלושה ילדים, לידי, יאיר ואריאל. אחות בעלת שני תארים בסיעוד. מנהלת כרגע מחלקות אורולוגיה, אף אוזן גרון ועיניים. בבית חולים מרכז צבי. אני סימה אליהו דרור, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-72 במדינת ישראל, לכבודם של בתי החולים שנלחמים כיום במחלת הקורונה במקצועיות, במסירות ובנחישות רבה, ולתפארת מדינת ישראל. אביחיל, מספיק, בסדר, זהו. זה הרצני. לא נילה. תביא את הברנר. יופי, יאללה. נילה, יאללה. תודה רבה, וחג שמח. בוא נלך לשירון פה ברגל. רגע, אני צריכה להפעיל. הסוללה עומדת להיגמר לי. המתן גם. מתן נייד יש למישהו? מתן נייד יש לכם למישהו? מתן נייד. כן. זה עומד להיגמר לי. אני על האפס. על האפס אני. רגע, אנחנו נחכה לך. נחכה, אל תדאג. רגע, שנייה, לא מתחילים עד שמותי מביא לי זה, סוללה. סוללה, זה נגמר. רגע. אני יודעת, הוא הולך להביא לי מתן. הוא הולך להביא לי מתן נייד. רגע. שנייה. חבר לי רגע, ואז... רגע, שנייה. אני אחזיר לך אחרי זה, בסדר? תודה רבה. יופי. עכשיו אני יכולה לצלם אתכם, כן? תזוזו מהמנורה הזאת. זאת, בואו לפה. כן. שירה נמן, בת 65, אמא לשלושה ילדים, ילידת קריית שמונה. עובדת מספר שנים בבית חולים זיו צפת. את דרכה כאחות התחילה במחלקה הכירורגית לפני 4 שנים, עברה לעבוד במחלקה לרפואה דחופה, שהיא למעשה החזית של בית חולים. אני שירן מימון, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל, לכבודם של הצוותים הרפואיים בבתי החולים שעושים ימים כלילות למיגור מחלת הקורונה וטיפול מסור בחולים, ולתפארת מדינת ישראל. מוטי מימון! חג שמח! תודה רבה משפחת מימון! קלות. מה? לא, מי עכשיו? לא, זה בסוף, בואי. סוף הרחוב. תתקשר לאבא שלך, שיצאו החוצה. אין עלי טלפון. אין לך? כן, שיצאו החוצה. אין עלי טלפון. בסדר, לא.
כולם פה. זה חג. אתה מחזיק מאור? חג שמח! חג שמח! תן לי. חג שמח על העלים, יפה ונתן! תזרקו להם זה. תזרקו להם דברים. יפה! פה זה לילדים בעצם. לא יודעת, איפה הדף שניתן אצלך? שניתן כן. יש ויפת. יפת הייתה כאן. אז רק ניתן לך. מה? תעשי לי מקום שאני אצלם. רגינה ומומי, חג שמח! חג שמח! חג שמח! משפחת קרבסה, חג שמח! יהודה שמה מדיח כלים, רואים אותך גם. לרדת גם אני? תגיד איך היא מפתח של האוטו. תוציא. רגע, אני אצא גם. רגע, איפה המקן שלי? משפחת ביסמוט לא פה! סמדי ביסמוט לא פה,
הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסמדי. וזרע פורח, היום יום הולדת לאלופה שלנו, למלכה שלנו. חגיגה. יאללה, בואו נתקדם. שלום לילדה היפה שלנו, ילדה לבת מצווה שלנו. מה נשמע? חג שמח. זהו, יאללה, לעלות. לעלות כאן נקודה לליטל. כן, איפה היא גרה? בסוף, לקראת הסוף, כאילו, יש מינוס. רגע, מה? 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 הנה, זה בסדר. בסדר. מה קרה? משפחת ביסמוט, איזה בית יפה, איזה קישוטים. לא רואים את הדגלים בחושך. הנה הצטרפה אלינו נסיכה קטנה, בואי לידי. שבי על הטוסי. שבי לידה. רגע. לא, הוצאת לי את הסוללה. אוי ובוי. אוי ובוי, אני בשידור. זוזי, קומי, זהו. עוד. בואו, שבו שאנחנו לא תפלו. לא, אנחנו לא נפול. לא, לשבת לי על החוטים. בוא, לא לקחת מכאן, כי את שמרתי לאחרונה. כן, שורה. חג שמח! מפה לא לקחת, כן? מפה. יש פה, תראו, קרטון. אתם רואים? משפחת זיתון! חג שמח, משפחת זיתון! וואי. תמר, את יכולה לשבת בבקשה, מאמי? כן. מאור, מה קורה איתך? אתה מתקדם ברגל? בוא, בוא נדבר.
אני עושה את זה כל הערב. ראינו בשידור חי שאת מצלמת את הגנרטור. מה אני אעשה? שלום שחר! מה? להביא להם! לא, רון בפול, להביא להם כן, הנה. דגלים להביא גם לשחר שלי. שחר! איפה דגלים? דגלים לשחר! דגלים לשחר! לשחר, דגל כובע! דגל כובע לשחר! דגל וכובע לשחר! הנה! ודגל! תחלק! תסובבי את הרמקול, לא שומעים. היום יום הולדת לליטל, היום יום הולדת, איפה אתה פירה? אמא! תעזרי לדבר! לא, איפה אתה? מדי רכבת, חג שמח! אלן, חג שמח! איפה ברבית? חג שמח! חג שמח! איילה, חג שמח! חג שמח לנכדה של ורד! תודה, באמת! תודה רבה! רגע, להדליק תגידי לך שתגיד לך רגע יופי, יאללה שקט נשואה פלוס 3 לא עובד רמקול חיים אתה מרעיש חיים רגע ליטל מילר, נשואה פלוס 3 ילדים ליטל משמר הירדן מזה 7 שנים עובדת כאחות מפקחת בריאות התלמיד בלשכת הבריאות בצפת במסגרת תפקידה מבצעת חקירות אפידמיולוגיות לחולי קורונה תורידי את המסכה קצת אני ליטל מילס, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל, לכבודה של מדינתנו היקרה, נאחל לה ולנו מיגור כל מחלה מקרבנו, ועוד שנים של עשייה, פיתוח וחדשנות, ולתפארת מדינת ישראל. אני רוצה עכשיו מעגלים, קדימה. לא, בלי ידיים, מעגלים בגילו. מעגל טוב לליטל המאמנת ונועה. איפה נועה? מה איתה? בוא נשאיר. תעצרי רגע את אמרת סיבוביקה. אנחנו כולם נשארים עכשיו היום. חדדו לי רגע. לעדי יש יום הולדת גם היום. עדי גם? לא, אני יודעת שנועה יש. רגע. אנחנו שרים שירה יום הולדת לנועה וליטל. מקובל לנועה וליטל, ככה אנחנו שרים. כולם ביחד, 2, 3, היום יום הולדת, היום לא שומעים. היום יום הולדת לנועה וליטל. היום יום הולדת, היום לנועה וליטל. חג להם שמח וזר להם ולסמדי. היום יום הולדת לנועה וליטל. וסמדי. חגגו לי יום המדינה. מוזיקה. וואו, מזל טוב! יום הולדת שמח! יום הולדת חיים! תודה רבה לכם. רגע, עכשיו זה נהיה לי נקע ביד. לא, אבל תמיד
המשקולות שלנו. כל הדרך היא הייתה עם שתי לפידים ועלתה וירדה מהעגלה. איזה יפות אתם. ורק בריאות. אמן, אמן, אמן. תברכי ביום הולדת, מי שמברך מתברך. מי ש... מברך זה מתגשם. המברך יבורך. רגע, אני לא סיימתי עם התודות. תודה לאביחיל ברימת המשקולות כל הדרך, שעבדה קשה והרימה את כל הלפידים שלנו. תודה על הצילומים לגלית, תודה רבה. תודה רבה לענת, ותודה לטל התותח שתמיד איתנו. אנחנו ממשיכים לנקודה הבאה. יש עוד נקודה, אין בעיה, יש עוד נקודה, לא לנתק. ממשיכים הלאה, לא התייאשנו, אנחנו ממשיכים.